חלק מהמטלות היה כנראה לבשל למשפחה. כשאגם יודעת שנכנסה שבת, היא מסרבת להדליק אש כדי לבשל. שומרת על הזהות היהודית שלה, גם בתנאים האלה. כשהסכנה הקיומית מרחפת מעל ראשה, גם ברגעים אלה. והרוע והאכזריות מול עיניה, והיא לא מוותרת, יש לה ברית עם בורא עולם. תהרגו אותי, תעשו מה שאתם רוצים. אני לא מדליקה אש בשבת. לא תבערו אש בכל מושבתכם ביום השבת. מסוגלת בכזאת עוצמה, בכאלו תעצומות נפש, לעמוד מול החוטפים ולהגיד להם, אני לא מבשלת בשבת. כולנו מכירים את הסרטון שאימא שלה פרסמה לפני שבת, שהיא צפויה להשתחרר בשבת. אגם תשתחרר ביום חמישי הקרוב, לא בשבת. היא רצתה לשמור את השבת, הקדוש ברוך הוא זימן לה לראות את ביתה ביום חמישי הקרוב בעזרת.